עורכת הדין ניצה כהן מתמחה בכל מה שקורה על הכבישים והיא נמצאת איתנו כאן כדי להעיר טיפה על מה אתם כנהגים צריכים לקחת בחשבון כשאתם עולים על הכביש. בואו נדבר על זה שתאונות הדרכים הפכו להיות מכת מדינה. לרוב אנחנו רואים את בוחן התנועה שיוצא לשטח ומה הוא אומר לנו? הגורם האנושי. ולמה הגורם האנושי? כי אנחנו מוסכי דעת, אנחנו לא יודעים איזה רמזור עברנו ולאן הגענו. אז מה צריך לעשות? צריך לחזור ולהיות האדם החושב, ולא לנהוג על האוטומט. גם היום, כשמגיעים לבית המשפט בעבירות של אס.אם.אס תוך כדי נהיגה, או אה, דיבור בטלפון תוך כדי נהיגה, אנחנו רואים שהשופטים מחמירים בידיעה שגם תאונות הדרכים שמגיעים אליהם, מגיעים עקב האס.אם.אסים והדיבור בטלפון. אני רוצה להגיד לכולם שהמשטרה היום, דבר ראשון שהיא עושה, היא נכנסת לפה שיחות של הבן אדם ויודעת אם הוא מוציא שיחה תוך כדי נהיגה או לא. בהתאם לשעון. ללא okay. ספק, כן. Okay. אם זה משאית ואוטובוסים, הרי יש שם תכוגרף, ולפי התכוגרף גם יודעים. Uh, נהיגה תחת השפעת אלכוהול, גם לה uh, יש תוצאות כואבות, אבל גם ענישה מאוד כואבת. הענישה יותר כואבת מכל העבירות שציינו עד כה. בעבירה בשכרות, עבירה תחת השפעת סמים. מינימום של ענישה זה שנתיים, שנתיים פסילה. הוא יכול לתת גם מאסר אם הענישה, אם העבירה עבירה חוזרת. ומה מה, מה קורה? שוטרי התנועה ממתינים לנו בכל פינה. הם יודעים שיש עכשיו יום חמישי, יציאה מפאבים, אני ממתין. היה פה חתונה, אני ממתין בחוץ. והם מתחילים לעשות בדיקות נשיפה. חלילה. שגם אותו אחד ששתה קצת מעורב בתאונה. הרי בכל תאונה... אז עושים לו בדיקת דם. הבדיקה שלו נשלחת <coughs> למכון הטקסולוגי בתל השומר. בתל השומר בודקים כמה ערכים היו לו בדם. מותר לנהג רגיל עד 50 מיליגרם בדם של אלכוהול. להבדיל מנהג צעיר, לנהג צעיר זה אסור. ואם אנחנו מעל, אנחנו נחשבים לשיכורים. אבל כשהם באים אלייך, כן. מה, מה אומר בחור צעיר כזה ש... יצא עם חברה שלו. שתי רק כוסית, זה היה רק כוס אחת. כלום, רק כשיצאתי לקחתי צ'ייסר. הצ'ייסר הזה גמר עליו. גמר עליו. הצ'ייסר הזה, הוא היה הטריגר לזה שהוא השתמש באלכוהול, שהוא שתה אלכוהול. מה האפשרות שלך כעורכת דין לסייע לבחור כזה? כל עורכי הדין שנמצאים במקום שלי דואגים לזה שהעבירה תופחת מנהיגה בשכרות או נהיגה לנהיגה תחת השפעת אלכוהול. גם בנהיגה בסמים או נהיגה תחת השפעת סמים. כי העבירה של נהיגה תחת השפעה היא עבירה קלה יותר, שהעונש מינימום של, שלה בחוק הוא שלושה חודשים, ולא כמו העבירה בשכרות שהעונש מינימום בחוק הוא שנתיים, פסילה. אל תסרבו לבדיקה של נהיגה בשכרות. מבקשים ממכם להיבדק, תיתנו את הבדיקה. העורך דין ידע להוציא אתכם טוב יותר אם עשיתם את הבדיקה מאשר כשסרבתם. במפגש עם שוטר, לא להעיר לשוטר. הוא יעשה את העבודה שלו בכל מקרה, אבל זה ייקח יותר זמן וזה מיותר לחלוטין. אבל שוטר ימשוך אותו בחקירה שלו לשמוע את מה שהוא רוצה לשמוע בכל זאת. הוא, יש לו תמונה על החקירה, יש לו תמונה על זה שהוא נסע מהר. אז הוא ירצה לשמוע את זה מהנהג שהוא נסע מהר. באיזה שלב היית מרים הטלפון לאורך דין? מיד כשוטר מרשה לי. אז ניסה, תודה רבה, ותנהגי בזהירות בדרך הביתה לחיפה. תודה רבה, תודה, היה לי נחמד. תודה רבה.